את הקרטון הזה, אז הם יכולים לצלם אחרת. אמרת, איך קוראים לך? פנחס. פנחס. תוכל בבקשה, אמרת יפה, אין יותר מקצועות כאלה, נכון? אבל לא צילמתי את זה. זה את כישורי המשחק שלך. זה בטבעי, תספר לו, תגיד לה שאין יותר. עכשיו אני מזהיר. אנחנו כמובן נשוב לכאן ביום ראשון, תודה לכם על זה. לא, אין בעיה, בסדר. שבת שלום, שבת שקטה. אנחנו דיברנו על מקצועות. כן, ואמרת שהמקצוע שלנו הולך ונעלם. יפה. לדעתי ללשונים גם. לא, זהו. בסדר גמור.